גט ראשון, בליבי הוא ננעט כקרשון, במוחי מתרוצץ רעיון ולא נח. הוא חייב להיות מיוחד עם הטאץ' האישי, לא יכולה סתם לצאת לחופשי, אז תהי את אשתי משישי עד מוצ"ש. לא הייתי יכול רק לומר אולי נתגרש, אך עם אבא היא לא תיפגש, את הגט אתן לחרש לכתוב. תגיד לי למה כל התנאים אי אפשר לוותר, גט סטנדרטי זה די ויותר, על כל תבשיל אתה תקטר. תשמע, תעזוב את הכל ותכרות אותי ממך. אז לגט השני יש לי קונספט ממש גאוני, אני אכתוב את השם של אשתי השנייה, או אולי סתם אכתוב את הגט על היד של עבדי. אוף, זה לא מספיק ייחודי, אולי אקצוץ ורק אז אביא לה את היד. לא מתאים לשליחות יהודי, אז אם נתגרש זה יהיה מעמד מרגש, אני רומנטי ולא מתבייש בכך. תכתבי לך את הגט בעצמך, תשכחי מסופר, את סיפורנו הגט מספר. אני נשבע שאני לא כופר עליי, אין מצב לעדים, זה כל רק בק מביני לבינה. זה כל כך מייבש מולי, התנאים שבגט הם רק לטובתך, פלוני לא האחד בשבילך, וגם יין בסוף יסבך אותה. כבר ניסיתי הכל ועכשיו אולי אשחרר, אעשה את הכל בהיתר, גט מחול זה אולי קצת יותר. זה נחשב רוצה אני?